מתעניין בפרגולה אלומיניום, בסדרה הזאת שיתפנו תוכן שמסביר בעצם על כל האביזרים, חלקים, מה יש, איזה אפשרויות יש, מה חשוב להקפיד, ממש כל המידע שאתה צריך בשביל לקבל החלטה מחושבת ונכונה לפני שאתה מתקדם לפרגולה אלומיניום. שיתפנו פה הכל בסרטון, לא מנסים למכור שום דבר, נטו ערך מי שמכיר את הערוץ שלנו ותוכן. חבר'ה, צפייה מהנה, כמובן שאלות, משהו, שתפו בתגובות, להמשיך לעקוב אחרי הסדרה הזאת, כמובן תירשמו אם בא לכם, תמשיכו לעקוב ובואו נתחיל. אז מה שהבנתי שהפרופיל Z בעצם, אחרי זה אנחנו נראה לכם מה זה, מצד יתרון שלו שהוא עוזר לעשות פיזור שמש, שנגיד אתה יכול לעשות מרווחים, כניסה של אור, הוא יותר קל קצת אז הוא עולה טיפה פחות, הוא מסבך את העניין כי אי אפשר לדרוך עליו, הוא מאוד שביר, צריך לבנות מעליו תשתית נוספת לסנטף, אחרת אם אתה מחבר את הסנטף ישירות אליו רואים את הברגים מלמטה, ועושים אותו בדרך כלל בין שדות. כן, או מעל. הוא מומלץ, כן, בין שדות, אלא אם כן לא רוצים לשים סנטף בפרגולה, אז עדיף לשים אותו למעלה. אוקיי, אז אם אנחנו מתכננים פרגולה בלי סנטף, פרופיל Z יכול לתת לנו פתרון מעולה? כן. אליפות, הנה משהו טוב יצא מזה. של ייצור. עכשיו מבחינת עוד סוגי הצללות יש לנו, כי בוא נגיד קליקים, יש את הפרופילים המלבניים, ויש את הפרופיל Z. יש לנו 3 הצללות עיקריות, שההצללה של המלבנים היא גם מתחלקת לכמה סוגים, 7/2, 10/2, 4/2. יש פה עוד איזה משהו שאפשר לקחת בחשבון? לא, אז זה סוגי הצללות. אז אני אומר פה נכון שאני מחלק את זה ל3 קטגוריות, מערכת קליקים, מערכת מלבנית ומערכת זדים. כן. שהמערכת מלבנית מתחלקת לגם 3-4 קטגוריות, 2/4, 2/7, 2/10 ואולי עוד משהו. ואת העניין של כשהצללות מלבניות אפשר לשים אותן צללות עליונות, אפשר לשים אותם בתוך שדות ואפשר לשים אותם מלמטה, רק שאם הפרגולה היא מעל 6 או 7 מטר, נצטרך לעשות חיבור למטה וויזואלית יכולים לראות את החיבור. אוקיי, אפשר לחיות עם זה ואפשר זה, תלוי כל אחד והשיגעון שלו. מבחינת פרופילים של מסגרת, בוא תשתף אותי קצת איזה פרופילים יש למסגרת שקיימים בשוק, מה אנחנו משתמשים ואם משהו שאנחנו לא משתמשים, למה אנחנו לא משתמשים בו. אוקיי. מבחינת מידות של פרופילים, יש לנו 80/40, 60/40 יש, אבל הוא לא נפוץ. אחר כך יש 100/40, יש 120/40. זה בעצם 120/40? כן. אוקיי, זה? 150/50. אוקיי, זה? 200/50. אוקיי. זה המידות הסטנדרטיות. אוקיי, תמשיך, סליחה. יש פרופילים למסגרת מעוצבים, יש דאבל טי, וטוב, יש עוד כמה וריאציות, לא נדבר עליהם, אבל בדרך כלל זה דאבל טי. יש נגיד שזה דאבל טי, אני ראיתי עוד וריאציה, משהו כזה עם קשת, יש כזה כמו דאבל טי אבל לצד אחד. עכשיו בוא תסביר לי קצת על המיוחדים האלה, מה הסיפור שלהם ולמה אנחנו פחות אוהבים להשתמש בהם, בוא נגיד ככה. מבחר הפרופילים של הדאבל טי הוא יותר מצומצם ויש אותם רק בגדלים מסוימים, ב-100/40 יש אותם ב-120/40, אחר כך זה עובר ל-140/40 וב-140/40 יש את הדאבל טי רק עם כנף למטה, שזה מגביל אותנו כאשר אנחנו רוצים לעשות פרגולה עם הצללות למעלה, ואז יש לנו פה איזה פלח כזה מסביב שהוא לא כל כך קשור. יש פרופיל מסגרת שהוא בא עם תעלה מובנית, זה פרופיל מלבני שמקדימה יוצא לו כמו עוד פרופיל שהוא פתוח למעלה, והחלק, הדופן החיצונית היא קצת גבוהה יותר, שזה מעולה, אנחנו יכולים
זה יסתיר לנו את הסנטף, ואם אנחנו שמים את הפרופיל הזה בכל המסגרת, לא נראה את הסנטף גם בצדדים. אוקיי, עכשיו נגיד אני בחרתי פרופיל דאבל טי למסגרת, אם יש לי פרגולה שהמפתח שלה עד איזה אורך, אני יכול בשקט להשתמש בזה שזה לא ייצור לי בעיות? מבחינת הגדלים של הפרופילים? כן. פרופילים, מסגרת של 120 על 40, כשהפנים הוא בדרך כלל מעל 40, עד מפתח של 4 מטר, מעל 4 מטר. אנחנו נעבור ל-150 על 50 בפנים, גם בחוץ. בפנים עד בערך 5 מטר אנחנו יכולים להשתמש ב-130-50, וזה גם פרופיל שהוא לא נפוץ. מעל 5 מטר אנחנו כבר משתמשים ב-200 על 50. יש דאבל טי 200 על 50? אין דאבל טי 200 על 50. יש פרופיל מעוצב אחר? לא. לא. זאת אומרת, מה שאני יכול להסיק מזה, שאם הפרגולה שלנו היא מעל 4 מטר או מעל 5 מטר? מעל 4 מטר אתה חייב לעבור ל-150 על 50 בגלל שיש את הגמישות של האלומיניום, ואחרת הוא מקבל שקיעה. זאת אומרת, אם אני רוצה פרגולה יציבה, אז עד 4 מטר אני יכול להרשות לעצמי דאבל טי וכל מיני קשקושים כאלה. אם אני רוצה להגדיל אותה מעבר לזה, כבר לא מומלץ. אתה יכול להשתמש ב-140, בדאבל טי היחיד שיש 140 על 40, שהוא עם כנף, כאשר הפרגולה שלך מתוכננת להצללות מלמטה. אוקיי, זאת אומרת, עיצוב הייטק, הצללות מלמטה, ואז דאבל טי. עכשיו אתה אומר, הדאבל טי היחיד, מה הכוונה היחיד? היחיד שהוא במידה של 140 על 40. כאילו זה רק ספק אחד מוכר אותו, או שכל מיני ספקים, אבל זה פרופיל אחד? ספק אחד מוכר. רק ספק אחד מוכר אותו, וזה קל להזמין, קשה להזמין, יש את זה במלאי, זה מלא זמן להמתין, זה סרט, איך מבחינה של לוגיסטיקה? או שאתה קונה מהספק הזה את הפרופיל לא צבוע ואתה צובע אותו עם שאר הפרופילים שלך, או שאתה קונה מהספק הזה ביחד עם כל שאר הקונסטרוקציה של הפרגולה ושולח את זה לצביעה דרכו. הבנתי, ואז פה אנחנו נכנסים לנושא של הצביעה, שזה כבר אנחנו נדבר על זה בהמשך. מה זה מבחינת האורחים. עכשיו גם, תכף יעבור המטוס הזה. אורבעים, נעבור לאורבעים. כן, לפני האורבעים, דקה. יש לנו גם אורבעים של תושבות. סבבה, גם לזה. עכשיו עוד שאלה נוספת, בעצם לפי מה אנחנו כדאי לנו לדעת איזה פרופילים להשתמש במסגרת, ואיזה פרופילים מומלץ להשתמש בקורות פנים, בשביל לקבל פרגולה באמת יציבה. כי הרבה פעמים אני הולך, מסתכל על פרגולות, מפתחים גדולים, פרופילים קטנים, ויש רוח, זה הכל מתנדנד, עם הזמן זה מקבל בטן, אתה עולה למעלה, זה כמו טרמפולינה כזה, אתה מפחד שזה יקרוס לך, בשביל למנוע את כל השיט הזה. מה אנחנו צריכים לעשות? מה הקווים מנחים? פרגולה עם מפתח עד 4 מטר, מסגרת 120-40, מפתח מעל 4 מטר, מסגרת של 150 על 50. מה זה מעל 4? בין 4 עד 5 מטר, מסגרת 150 על 50. בין 5 ל-6 ו-7 מטר, מסגרת 200 על 50. אוקיי. מבחינת קורות פנים, קורות פנים הם בדרך כלל באים בהתאמה. זה עד 4 מטר, אנחנו יכולים להשתמש בקורות פנים 100 על 40 או 120 על 40, בין 4 ל-5, קורות פנים שלנו יהיו 120 על 40 או 130 על 50, בין 5, 6, 7 ומעלה, זה יהיה מ-5 מטר מפתח עד 6 מטר, זה יהיה 150 על 50, זה המינימום, אפשר להשתמש גם ב-200 על 50, הכל תלוי בסיטואציה בשטח. אוקיי. כל השאר מעל 6 מטר או 6 מטר, רצוי להשתמש ב-200 על 50. אוקיי.
סבבה, עכשיו מבחינת אם אני מתכנן פרגולה ואני לא רוצה עמודים באמצע איפה שאני לא רוצה, האפשרות שלי שכרגע אני מכיר זה עד 7 מטר אנחנו יכולים לעשות מפתח, בתנאים שמשתמשים בפרופיל 50 על 200 מחוזק. כן. אוקיי, מה זה מחוזק? במפתח של 7 מטר רצוי להשתמש בפרופיל בעובי של 3 מילימטר, 2.5 גם אפשר, אבל זה יותר עדיף למפתח של 6 מטר. אוקיי, עכשיו העובי אלומיניום גם כן, מה שאמרת מילימטרים. מה העובי הסטנדרטי שנפוץ בשוק שמשתמשים, מה זה עובעים נוספים יותר, ואם משתמשים בעובעים גדולים יותר, איזה תקלות ובעיות זה יכול לייצר, ומה היתרונות שזה יכול לייצר. ב-200 על 50 יש לנו עובי סטנדרטי של 2.5 מילימטר, העובי המחוזק יותר הוא 3 מילימטר. היתרונות וחסרונות, התושבות הפנימיות מתאימות עד עובי פרופיל של 2.5 מילימטר, כאשר יש לנו קורה שהעובי שלה 3 מילימטר, התושבות הפנימיות לא יכולות להיכנס לפרופיל, ואז אנחנו לא יכולים להשתמש גם בעכביש. אוקיי, עכשיו פה זרקנו כבר מושגים של תושבות, בוא תשתף אותנו קצת על תושבות, כי אני ראיתי הרבה פעמים שבאים פרגולה, זה הקורה, צריך את הקורה השנייה, מחברים אותה מהצד, ופה נשאר פשוט חור. נתקלתי בזה לא מעט פעמים. בוא תשתף קצת בעצם מה התושבות, התפקיד שלהם, איזה תושבות יש, מה זה תורם, מה ההבדלים ביניהם. אז לפני שאני עובר לעניין של התושבות, אני אתן גם דגשים על העובי של פרופילים, גם במידות הקטנות יותר. מעולה. דילגנו על זה. פרופיל של 100 על 40, 80 על 40, עד 3 מטר, אפשר להשתמש בעובי של 1.6. אם יש פרופילים בעובי 1.7 או 1.8, איך אומרים כל הזה יותר מבורך, משובח, לא, יותר טוב, בקיצור. יותר עדיף. בלי להתחכם, יותר טוב. מבחינת מסגרת, העובעים רצויים זה 1.8 עד פרופיל 120, עדיף 1.8, 1.7, 2 מילימטר אפשר, אבל אין צורך, אין חובה. מעל פרופילים של 150 על 50 הם בדרך כלל באים בעובי של 1.8 או 2 מילימטר. מה שבדרך כלל מקנה חוזק לפרגולות זה הגובה של הפרופילים. זה עוד מרכיב מבחינת חוזק של פרגולה, כי ככל שהגובה של הפרופיל, אם בהנחה ששמים פרופיל עכשיו שוכב, אז החוזק שלו לתפוס במרחק הוא יהיה חלש יותר. אוקיי. כשהפרופיל עומד בצורה כזאת, יש לו יותר יציבות. סבבה. עכשיו אנחנו מדברים כבר גם על העובי אלומיניום. אני יודע שגם בהצללות יש עובי מסוים, ואני יודע שאנחנו עשינו כמה פרגולות במקומות גבוהים, ואז חלק מההצללות, איפה שמתחבר הסנטף, לקחנו בכוונה הצללות יותר עבות, שהסנטף לא יתלש מרוחות וכאלה. שתף אותנו קצת על זה. אוקיי. בהצללות 70-20 בדרך כלל זה יותר נפוץ, הם מגיעים מעובי של 0.8 מילימטר, כן, 0.8 מילימטר, מגיעים גם ב-0.9, מגיעים גם ב-1 מילימטר, ויש עובי נוסף 1.5, הוא פחות נפוץ. בדרך כלל רצוי להשתמש בעובי של 1 מילימטר, 0.8 ו-0.9, כאשר שמים את הברגים לחיבור ההצללות. ההצללות נמעכות בקלות באזור של הבורג,
וזה גם משפיע לנו על החוזק של הפרגולה. כאשר יש לנו, שאנחנו רוצים לשים סנטף ישירות על ההצללות, עדיף לנו באזורים שיש ברגים, להשתמש בהצללות יותר עבות, שזה 1 מילימטר המינימום, וזה 1 מילימטר זה גם מספיק, אבל לא פחות מ1 מילימטר, כי פחות מ1 מילימטר האחיזה של הבורג באלומיניום היא חלשה, כי אין מספיק עובי בשביל ההברגה להתאפס. ההצללות שהן פחות מ1 מילימטר, הפרופיל הוא יותר גמיש. הפרופיל יותר גמיש גם כשדורכים עליו בין השדות, וכבר אנחנו עוברים למפתח בין השדות, אבל נשאיר את זה לאחר כך, ובואו נסיים עם העניין של הרובעים. אוקיי, כי זה גם נתקלתי, אני מפרסם את הסרטונים אצלנו מהעבודה והכל, ואז חלק מהאלה החוכמולוגים בתגובות, תמיד יש את האלה, ואז אחד אומר כזה, איך אתם הולכים על הפרגולה ככה בקלות, זה חומר שביר, אתם לא מפחדים שזה יישבר ויקרוס, אז למה אנחנו באמת 3 אנשי צוות, כל אחד 100 קילו טפו טפו, עומד למעלה והדבר הזה לא מקפץ? אוקיי, טוב, זה בגלל שאנחנו לא חוסכים בעניין של החומר בתכנון של הפרגולה, מבחינת חוזק, מבחינת עובי חומרים, אנחנו מקפידים שיהיה מוצר יציב וחזק, וגם אם מדובר בהצללות שהן בעובי של 0.9 או 0.8, אנחנו מקפידים לשים תשתית לסנטף עם הצללות שהן עבות יותר. אם מישהו מתכנן לעשות פרגולה, אז אנחנו גם מסמנים אותם תוך כדי העבודה, כדי שנדע לזהות את ההצללות העבות יותר, כי מבחוץ לא ניתן לראות הבדל. אוקיי, עכשיו בעצם התושבות, דיברנו מקודם על תושבות, בואו נעשה רגע קאט, אני חייב לשתות משהו ונמשיך.